ובכן, ערב טוב חברים יקרים, אנחנו נמצאים היום בעיצומם של ימים טרופים כידוע לעם ישראל, וימים שהם מהולים בשמחה וצער, מתח וחרדה, שברוך השם בימים האחרונים הנחמה הגדולה היא כמובן שחוזרים חלק ניכר מאחינו בית ישראל המצויים בשביה. עד היום בשיעור שלנו היום, שבאמת נקדיש אותו להצלחת עם ישראל, אמן. אז ננסה לעסוק בשאלה הזו של השביה והשיבה. ננסה לעסוק, לראות מבט הלכתי במה שכבר פורסמו בעצם כבר חוות דעתם של גדולי ישראל, בראשם הראשון לציון, שהם אכן אישרו מבחינה הלכתית את העסקאות ונתנו את הגושפנקה התורנית לשחרור השבויים והמחבלים רחמנא ליצלן. אז ננסה לראות את הרקע ההלכתי לדבר. מה התורה בעצם אומרת? אז כמובן שהשאלות המרכזיות הן, האם מותר לשחרר מחבלים תמורת חיילים או תמורת אזרחים? והנושא הזה הוא גם נפקא מינה, לעתים נדירות יש פה ושם גם אנשים ששובים תמורת כופר, תמורת ממון. זה אמנם נדיר, אבל אני כבר שמעתי שהיו דברים כאלה בעיקר בניכר נראה לי. שמעתי במקסיקו שהדבר כזה, יש מדי פעם סיפורים כאלה גם. היה גם פונס כזה, שזה עובדת תאילנדית של אישה מבוגרת, נתנה לאחד מהם כסף ומה שהיה לה והוא עזב אותם. אתה מדבר על החטיפה. עכשיו, על החטיפה. אני אומר שהיו כאלה שיש מקומות שמאפיונרים שבו יהודים ישראלים תמורת בצי כסף. זה כבר לא קשור לעניין של פעילות של טרור. אז נראה את הסוגיה. אז ראשית כל כמובן, לפני שאנחנו בכלל דנים בדברים, חשוב מאוד לחלק חילוק יסודי בין ממון לבין מחבלים. מה אני מתכוון? הסוגיה שאנחנו נראה דנה בעיקר בשחרור יהודי תמורת ממון. השובים מחזירים את היהודי, אנחנו נותנים להם ממון. זה בעיקר מה שהסוגיה דנה, ואלו בעיקר היו השאלות במשך כל שנות הגלות. למה? כי השאלה שיש היום, שזה לתת מחבל תמורת היהודי, זה לא היה אף פעם, כי עד קום המדינה לא היו יהודים שהחזיקו מחבלים או משהו כזה, אנחנו תמיד היינו בעמדה נחותה. אז השאלות האלה הן שאלות שונות. למה? כי גם אם אתה יכול להתיר, הרבה פעמים יותר בקלות, לתת כסף, אפילו כסף רב, תמורת שחרור חייו של יהודי, שלא יסולו בפז, שגם זה נראה יש לזה הגבלות, אבל לתת מחבלים זה כבר הרבה יותר מורכב, כי בעצם, מה אתה עושה? אני בעצם מציל חיים של יהודי אחד, וכביכול עלול לסכן חלילה חיים בעתיד של יהודים אחרים, אז זה כבר הרבה יותר מורכב. אנחנו כמובן כדרכנו בקודש לא מתיימרים מלהוציא הלכה פסוקה, אבל לתת רקע לפחות לעבוד. אז נתחיל בסוגיה מסכת גיטין דף 100 עמוד א', הסוגיה שכולם מתחילים בה. והמשנה אומרת כך, אין פודין את השבויים יותר על כדי דמיהם מפני תיקון העולם. לא פודים את השבויים יותר מפני דמיהם. זו תקנת חכמים. זה לא מדאורייתא כמובן, מהתורה אין בזה כלל, אבל חכמים תקנו שלא לפדות שבוי יותר מדמיו. מה זה דמיו? אז יש בזה כמה דעות. האם הוא דמיו הנמכר לעבד, או היום, בזמננו יותר נכון במשך הדורות שלא היו עבדים, כבר הרבה שנים אין עבדים, אז יותר מדמיו הכוונה היא הדמים המקובלים לתת בעד שבוי של אומות העולם. כי תמיד אצל יהודים יש יותר מנוף לחץ מאשר אצל אומות העולם, כי אומות העולם החיים אצלם שמים פחות, בעיניהם שמים פחות, והם מוכנים לתת פחות תמורת מה שיהודים מוכנים לתת, כמו שאנחנו רואים גם בימים אלו, שאין לזה אח ורע למשא ומתן שיש עם עם ישראל, כמו מגילת שליט מה שהיה, 1,000 מחבלים, זה דברים שאין דברים כאלה, חוץ מצד עם ישראל. אז אומרים החכמים, אין פודים את השבויים יותר על כדי דמיהם, מפני תיקון העולם. מה זה מפני תיקון העולם? יש רעיונות? למה לא לתת את השבויים יותר מכדי דמיהם? זה מפני תיקון העולם, לא לתת יותר ממה שהם שווים. אז הגמרא אומרת, הגמרא מסתפקת, אומרת שני טעמים. טעם אחד, משום דוחקא דציבורא. אם אתה יכול להעלות את הרף, לתת כמה כסף שרק מבקשים, אז השבעים רואים שהיהודים נותנים בלי הגבלה, זה נותן להם מוטיבציה לקחת לחטוף עוד יהודים ועוד יהודים ועוד יהודים,
שיהיה להם כסף, ככה זה הפעם, זה היה בעיקר בשביל כסף. והסכום הופך להיות סטנדרט של מה שמקובל. והסכום החדש, אפילו הסטנדרט, נכון, הסטנדרט רק עולה בלי סוף. אז אתה באמת מטיל דוחק עצום על הציבור, זה לא נורמלי. פירוש שני, אומרת הגמרא, משום דלא לי גירבו ולי תותפי בעברית, שלא ישבו עוד יהודים. זאת אומרת, לא בגלל הדוחק של הציבור. זה לא בגלל שאני אומר לציבור, אני דואג לציבור שלא יוציאו כסף. לא הבעיה כסף. הבעיה הרבה יותר חמורה. מה הבעיה? שזה יגרום להם לשבות פשוט עוד אנשים, ועוד אנשים ייכנסו למצב הזה. זאת אומרת, אני לא דואג לציבור שישלם כסף, אלא אני דואג לאותם אלה שהם השבויים העתידיים. בסדר? ברור הנקודה? הגמרא מסתפקת ונשארת בספק. יש מחלוקת בראשונים מה נפסק להלכה, ויש בזה כמה דעות. למעשה ברמב"ם ובשולחן ערוך וגם בטור נראה שנפסק להלכה כמו הטעם השני, שהחשש הוא לא בגלל שחוששים לעול הכלכלי של הציבור, אלא חוששים שאם אתה תיתן חשק לשובים, אז אתה לעתיד לבוא תגרום שעוד הרבה אנשים יישבו, חלילה. אז זה הטעם העיקרי, שדואגים לשבויים העתידיים, וזה נפקא מינה מאוד הלכה למעשה, כמו שנראה בהמשך. יש חולקים על זה, אבל זו לכאורה הפסיקה הרווחת. בתוספות שואלים שאלה מאוד מעניינת, בעיניי. השואלים מהגמרא, וגם במסכת גיטין, בדף נ"ח. הגמרא שם מספרת סיפור מאוד יפה. הגמרא מספרת על רבי יהושע בן חנניה, שהלך לכרך גדול שברומי, לאיזה עיר ליד רומי. אמרו לו, תינוק אחד יש בבית האסורים יפה עיניים וטוב רוי וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. אמרו לו, יש תינוק אחד חמוד, מיוחד, טהור, בבית הכלא. הלך ועמד על פתח בית האסורים, הלך ועמד על פתח הכלא, ואמר, הוא התחיל לומר חצי של פסוק שכתוב בנביא ישעיה. והוא אמר כך, מי נתן למשיסה יעקב וישראל לבוזזים? זה החצי הראשון של הפסוק. מי נתן למשיסה יעקב וישראל לבוזזים? ולפתע הוא שומע קול רך ועדין מהחלון שעונה לו כך. ענה אותו תינוק ואמר, הלא זו השם חטאנו לו ולא אהבו בדרכיו הלוך ולא שמעו בתורתו. הוא המשיך את החצי השני של הפסוק. מי נתן למשיסה יעקב? אתה יודע מי זה? הלא השם. הקדוש ברוך הוא נותן לנו תזכורות, כואבות הרבה פעמים, לפעמים, כואבות מאוד. צריכים להעיר אותנו חזק. כנראה שבתקופה האחרונה גם הם צריכים להעיר אותנו חזק. יש יהודי אחד שאל אותי, איפה, כמו ששואלים איפה אלוקים היה בשער, שאל אותי איפה אלוקים היה ב-7 באוקטובר. אז אמרתי לו שאני לא יכול לענות לו על השאלה הזו, מכיוון שמשתי סיבות. קודם כל, כי אני לא יודע. הקדוש ברוך הוא בדרך כלל לא שולח לי הודעות או מיילים ותוכניות שהוא עושה. והסיבה השנייה שאני לא יכול לענות לו, כי אם אני כבר יכול ליתן סיבות, אז כאילו אני בא לומר שהאנשים האלה מגיע להם, רחמנא ליצלן, איך אפשר לומר דבר כזה? אבל זה אי אפשר לדעת, חשבונות שמיים. מה כן אנחנו יכולים לדעת? אנחנו יכולים לדעת ולומר, איפה אלוקים היה ב-7 באוקטובר? חוץ מזה אפשר לשאול, איפה אלוקים היה בכל נדרי בתל אביב? הרי אם היה ממטיר אש וגופרית, באותו זמן מי היה יכול לומר בשל מי הסער הזה? איפה אלוקים היה במצעדי החרפה, שרחמנא ליצלן קוראים, והקדוש ברוך הוא מבליג, ואם היה הופך אותם גם שם את הכל לאש וגופרית, גם מי יכול לטעון טענות? זאת אומרת, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא לא ייתנו ברחמים. וגם במסיבה הזו, שכמו שידוע, שלא... כנראה שהרבה תורה לא הייתה שם. אני לא יודע מה כן עשו שם, אבל הרבה מצוות אני לא יודע אם עשו שם. והקדוש ברוך הוא מתוך 3,000 אנשים, רחמנא ליצלן הלכו יותר מ-300, שזה נורא. אבל 2,700 אנשים קיבלו את החיים שלהם במתנה. 2,700 איש. זה היה יכול להסתיים באסון הרבה יותר גדול. ומה הם יכולים להגיד, מגיע לי? בדין, מה? אף אחד לא יכול. אנחנו רואים שבתוך, כמובן, בתוך ההסתר העצום הזה, יש גם רחמים גדולים. זה שאנחנו יכולים להגיד. על כל פנים, וניסים גדולים. על כל פנים, אז מי נתן להם שיסה יעקב, אומר לילד הקטן,
הלא השם זו חטאנו לו, ולא עבוד. כך הוא משלים לו את הפסוק, הוא עושה עם רבי יהושע בן חנניה, הם עשו משחק כזה. אמר רבי יהושע בן חנניה, מובטחני בו שמורה הוראה בישראל. אומר על הילד הזה, הוא יהיה מורה הוראה. ואז הוא אמר, הוא נשבע שהוא לא זז מכאן עד שהוא פודה אותו. אמרו, לא זז משם עד שפדאו בממון הרבה. ולא היו ימים מועטים עד שהורה הוראה בישראל, ובאנו רבי ישמעאל בן אלישע. זאת אומרת, רבי יהושע בן חנניה זיהה בתינוק הזה משהו מיוחד, והוא החליט שהוא פודה אותו בכל מחיר. שואלים תוספות, מה זאת אומרת? איך אתה יכול לפדות אותו בכל מחיר? המשנה אומרת שלא פודים את השבויים יותר מכדי דמיהן. שאלה טובה? כן. שאלה טובה. תרצים תוספות 3 תירוצים. אחד נמצא בדף נ"ה, ועוד 2 נמצאים בדף נ"ח. זה 2 סוגיות שתוספות בשני מקומות של את השאלה. תירוץ ראשון עונים תוספות, שהילד הזה היה מופלג בחוכמה. היה מופלג בחוכמה. מה זה אומר שהוא היה מופלג בחוכמה? שהוא ראה שיש לו פוטנציאל גדול. גם הראש אומר את זה, פוסק את הלכה למעשה, שתלמיד חכם יש לו דינים אחרים. כמו שאנחנו ראינו בכמה וכמה מקומות, כן, יש פריבילגיות לתלמידי חכמים, יש פריבילגיות, מי שזוכה. אז הר"ן כותב בלשון יפה, תלמיד חכם אין לנו כיוצא בו. זאת אומרת, תלמיד חכם זה משהו שהוא מעבר לפרט, מעבר לבן אדם הספציפי שנמצא בשביה, זו עבודה של כל כלל ישראל. כי הוא, כמובן שכל נשמה זה דבר שאין לזה גבול, אבל זה דבר שיש לו שייכות לציבור יותר מאדם פרטי. וכיוון שאין לנו כיוצא בו, לעם ישראל אין כיוצא בו, אז זה מצדיק דוחקה או התאמצות יתרה מטעם הציבור. ויש באמת ראיה מעניינת שמביאים המהרש"ל של מסכת גיטין מספר את הסיפור המפורסם על המהר"ם מרוטנבורג, רבו של הראש ועוד ראשונים, שהוא היה שבוי אצל זה תקופת מצאי הצלב שם, אני לא יודע באיזה מדינה בדיוק זה היה, מגרמניה, אני חושב, זה היה בגרמניה של אז, ושבו אותו והציעו לפדות אותו בממון רב, המהר"ם מרוטנבורג, כל עם ישראל רצו לפדות אותו. והמהר"ם מרוטנבורג שמע את זה מהכלא, ואיכשהו שלח להם תשובה שהוא לא מוכן. הוא לא מוכן שיפדו אותו. אפילו בממון רב. אז זה, זה לא ראיה לדבר הפוך, זה קושייה. זה קושייה, יש כאלה שטמאים משם. למה המהרש"ל עצמו שואל, למה המהר"ם מרוטנבורג לא רצה שיפדו אותו? אבל יכול להיות שהמהר"ם מרוטנבורג ידע שהוא תלמיד חכם מפורסם. הרדווז כותב בתשובה מעניינת, הוא כותב על תלמידי חכמים, שאני לא חושש שמחר הם ילכו לשבות דווקא תלמידי חכמים, כי הם לא יודעים בדיוק מי זה הבן אדם. אז לפי זה, אפשר לומר שהמהר"ם מרוטנבורג, הם ידעו שהוא היה, זה המהר"ם מרוטנבורג, זה היה גדול הדור, כולם מזה היה מפורסם מאוד. אז יכול להיות שלכן הוא לא רצה, כי זה משהו יוצא דופן. על כל פנים, אומר תוספות, מופלג בחוכמה, זה יש מקום יותר להתאמץ. תירוץ שני אומרים תוספות. בשעת חורבן הבית לא שייך הטעם דלא לגררו. זאת אומרת, בשעת החורבן אני לא חושש שישבו עוד יהודים. למה? מסביר המאירי, בשעת החורבן כולם היו כמו בשביה. היה גלות, כולם הלכו בגלות. עם ישראל היה מושפל ורמסו אותו עד עפר. הם יכלו לשבות כמה שהם רוצים. אין פה איזה עניין שלא ישבו יותר. אם הם רוצים, ישבו, לא ירצו, לא ישבו, יקחו את הכסף, הם יכלו לעשות... עם ישראל היה כעפר, אז הם יכלו לעשות מה שהם רוצים. כן, אז בעצם בזמן החורבן, אמרו תוספות, לא היה כל כך את הנושא הזה. היה איזה ילד שבדיוק היה אפשר לפדות אותו בכסף, רבי יהושע בן חנניה פדה אותו בלי חשבונות, כי בכל מקרה הם יכלו לעשות מה שהם רוצים. זה תירוץ שלי. תירוץ שלישי אומרים תוספות, זה בדף נ"ח. תירוץ חשוב, ונפקא מינה גדולה גם הלכה למעשה, אומרים תוספות, כשיש סכנת נפשות, פודים שבויים יותר מכדי דמיהן. אומרים תוספות, כשמדובר, האם להחזיר את הבן אדם או להשאיר אותו בינתיים בכלא, יש את התקנת חכמים שאמרו, כמו שאמרנו, או שדואגים לדוח כדי ציבור, או שדואגים לשבויים הבאים. אבל ברגע שיש חשש, שהולכים להרוג את מי שנמצא בכלא, זה כבר סכנת נפשות, זה כבר פיקוח נפש. אומרים תוספות, זה כבר, זה דוחה את התקנה. זה דוחה את התקנה, והיהודים צריכים לתת כמה שנדרש.
בשביל לשחרר את אותו אדם. זאת אומרת, כשיש סכנה, אומרים תוספות, משחררים אפילו ביותר מכדי דמיהם. כך אומרים תוספות, למרות שברמב"ן לכאורה, כתוב לא ככה, הרמב"ן אומר שבכל שבייה, בכל מקום שנמצאים בשבי, יש סכנת נפשות. נכון? כל שבי יש סכנת נפשות. זה ההיגיון הפשוט אומר. כן, באים ליסטים, זה לא משנה אם זה רומאים או צלבנים או ערבים, זה לא משנה מי, חמאס, לא משנה מי. אם אדם נמצא בשבי, יש שם מימד מאוד מאוד מרכזי של סכנת נפשות. זאת אומרת, הרמב"ן לכן, זה לא תירוץ, שם היה סכנת נפשות, אז רבי יהושע פדה אותו, כי תמיד יש סכנת נפשות. לכן הרמב"ן אומר את התירוצים האחרים, הוא לא מקבל את התירוץ הזה, הוא אומר את התירוץ האחר. מתוך דברי הרמב"ן אנחנו למדים שגם סכנת נפשות זו לא סיבה לתת יותר מכדי דמיהם. ויש בזה גם את הסברה הגדולה, כמו שאמרנו, שהסיבה השנייה שהגמרא הזכירה שהיא נפסקה להלכה, מה הסברה? שלא ישבו עוד. אז אם אתה תיתן להם, אתה אומר שלה, יש שבוי, פיקוח נפש, אבל מה תגרום? שיהיה עוד 100 אנשים שיכנסו לפיקוח נפש. אז זה בעצם הרמב"ן אומר שזה לא מצדיק, לא בגלל שהחיים של הבן אדם לא שווים יותר מהכסף, זה שווים הרבה יותר מכל הכסף שיש בעולם. בגלל העתיד. בגלל העתיד, זה לא עזור, אתה תבדה אחד, תכניס עוד 100. אז לכן זה לא, אומר הרמב"ן, לכן זו לא סיבה שאפשר לדחות את התקנה, כי התקנה עדיין בעינה עומדת, עדיין יש סיבה לתקן ולמנוע את העניין הזה. למרות שברוב הפוסקים כמדומני, מה שככה יצא לי, שנראה שהפוסקים למעשה נוקטים שכשיש סכנת נפשות, כן אפשר לסמוך על מה שאומרים התוספות, ולבדות גם יותר גדול מהם. זאת אומרת, סכנת נפשות באמת דוחה את התקנה, ומצדיק לפדות שבוי בכל מחיר. כך אומרים התוספות. יש דין מעניין שכתוב בתוספות, דין נוסף. מה קורה באדם על עצמו? אדם הוא עשיר גדול. גם הוא מחויב לתקנה? או שאם הוא עשיר גדול, אז הוא יכול לעשות עם עצמו מה שהוא רוצה. אז באמת התוספות ועוד ראשונים מוכיחים מסוגיה במסכת כתובות. סוגיה מעניינת שדנה בחיובו של בעל לבדות את אשתו. לבעל יש חיוב מיוחד לבדות את אשתו במידה והיא הולכת לשבי. אגב, גבר ואישה שנשבים, מי קודם להוציא? את מי ישבו, את הגבר או את האישה? שאלה טובה. מה אתה אומר? אני חושב שאת האישה. אתה אומר שאת האישה, למה? אתה פמיניסט? מה קרה? כי... לא, אני נעלם בתור גבר, היום זה כבר... פעם פגעו בנשימה פה, סתם, חס ושלום, חס ושלום. האמת שזה מה שעושים עכשיו. קודם נשים. קודם ילדים ונשים. קודם ילדים ונשים. האם זה תקף מבחינה הלכתית, או שזה המצאה של היום? של היום. טוב, חדשות טובות, חדשות טובות. זה תקף מבחינה הלכתית. אכן אומרת ההלכה שאישה קודמת לאיש. בגלל שהיא אימא. נכון, בעיקר בגלל שהיא אישה. לא, לפני שהיא אימא. כולנו יודעים שנשים בשבי נמצאות במצב הרבה יותר מסוכן והרבה יותר גרוע מהגבר. לכן ההלכה אומרת, ודאי שאישה קודמת לאיש, וזה שאלה בכלל, היא קודמת לאיש. למעט אולי יש שוב, יש הגמרא מזכירה עוד שיקולים. יש שיקולים לפעמים יוצא דופן, שלפעמים כן האיש יהיה קודם. זה לא שחור לבן. אני סתם נותן ציור, זה לא כתוב בגמרא, אבל אם יש איש שהוא שבוי במקום שהוא באמת סכנת נפשות, ואישה שהיא נמצאת במקום שבאמת ברור שאין שם סכנה. ברור שהאיש קודם, זה סכנת נפשות. כל מקרה לגופו. כל מקרה לגופו, אבל באופן עקרוני, נגיד כמו היום, במקרה שהשבי הוא שווה, זאת אומרת, שתי נמצאים באותו מקום, מי קודם? האישה קודם, זה פשוט. כאן נמצאת ההלכה, זה פשוט. נשים קודמות גם לילדים או שאין קשר כבר? אני לא יודע, לא ראיתי שכתוב נשים וילדים, אבל לכאורה, שוב, ההיגיון של האישה הוא מתקף לכאורה גם בעל ילדים, לפי מה שאני מבין. אישה נמצאת במצב יותר מסוכן גם בילדים, לכאורה. כן. לכאורה. אבל אני לא יודע, לא ראיתי כתוב. ואני גם לא ברור לי באמת שזה כך, אבל לא ברור. בכל מקרה היא קודמת לגבר. היא ודאי בכל מקרה היא קודמת לגבר. כן, אני לא יודע את הפרט הזה שאלת, אבל קודמת לגבר זה ודאי. על כל פנים, אז מהסוגיה שם של אישה שבעלה חייב לפדות אותה, אז יש שם מחלוקת עניים, יש שם נידון, תנא קמא סובר בכתובות בדף מ"ב, שבעל פודה את האישה אפילו יותר מכדי דמיה. רואים תוספות, אבל ראינו שלא פודים את השבים יותר מכדי דמיהם. איך זה מסתדר? אז אמרנו תוספות, שאדם על עצמו יכול לפדות את עצמו גם יותר מכדי דמיו. חז"ל תיקנו את התקנה על הציבור,
שהציבור, באופן כללי. כן, הציבור לא נותן על אנשים יותר מכבד מהם. שאין לו נגיעה אישית, לא. בדיוק, הציבור שזה לא עניין. האדם על עצמו, הדרך אדם לא תקנו, האדם על עצמו ייתן כל מה שיש לו בעבור חייו. זה חז"ל לא מגבילים אותו. יכול לבנות כמה שהוא רוצה. אומרת הגמרא, ואשתו כגופו. ואם אשתו כגופו, אז זה כאילו את עצמו. אז זה כאילו פודה את עצמו. ואת עצמו מותר, אז גם את אשתו מותר. ככה הגמרא אומרת. אגב, משהו בתוספות, גם האחרונים דייקים את זה, שהילדים שלו לכאורה כבר לא בקטגוריה הזו. דבר מעניין באמת. אבל יש לדון בזה לפני עצמו. על כל פנים, מה שכתוב פה, שאדם על עצמו, בוודאי יכול לתת כל הון שבעולם, לתת בעד עצמו. וכך פוסק השולחן ערוך, בסימן רמ"ב ביורה דעה. גם זה השולחן ערוך. מה במקרה שלנו? אז בנידון דידן, כמו שהזכרנו, הדבר שונה לחלוטין. למה הדבר שונה לחלוטין? כי גם אם נאמר שכשיש סכנת נפשות, ייתכן שאפשר לסמוך, כמו שאמרנו על התוספות, שאומרים שבסכנת נפשות אפשר לתת כל הון שבעולם, ולא כמו הרמב"ן, ראינו שהרמב"ן אומר שלא, אבל מי שנסמוך על תוספות, שאפשר לתת בסכנת נפשות כל הון שבעולם, אין תקנה. אבל השאלה היא אם אתה יכול לתת מחבלים תמורת אנשים, זה כבר משהו שהתשלום הרבה יותר גבוה מממון, למה? כי המחבלים עלולים להזיק בעתיד ולגרום כי המחבלים עלולים בדיוק להרוג בעתיד אנשים, אז אתה יכול להגיד שהכסף שלי ודאי פחות חשוב מחייו של האדם, של אותו יהודי בשבי, אפילו כל הון שבעולם פחות חשוב. אבל חיים של יהודים שעלולים למות בעתיד, כן. מי אמר לך שהחיים שלהם... חיים של מי יותר חשובים. חיים של מי יותר חשובים. אז זה באמת שאלה קשה מאוד. שאלה קשה מאוד, וכל אחד בעם ישראל, ואנשים, אתה שומע את זה ברחוב, כולם אומרים שהם תודה להשם, שהם לא צריכים לקבל הכרעות בשאלות האלה. נכון? כל אחד שמח. זה הרגעים שהאדם מרגיש שמח, שהוא בן אדם פשוט. כן, אז זה... הוא לא ראש ממשלה. כן, אז לא ראש ממשלה ולא פוסק גדול, אז זה רגעים שאני אומר לעצמי, זה דווקא שמח שאני מסתפק ככה שנזכה, ממש ודאי, שנזכה כולנו להיות יותר חכמים גדולים. אמן. על כל פנים, אז מה באמת אומרים גדולי הדורות? אז כמובן שאין על זה דיבור בספרות התורנית לפני קום המדינה, אני חושב בכלל, על שאלה כזו, כי כמו שאמרתי, לא היו שאלות כאלה, לא היו דבר כזה מחבלים שבבתי כלא, איפה? מה, יהודים בגרמניה, בפוילין, ברוסיה, בארצות הברית, אין דבר כזה שיהודים מחזיקים מחבלים, רק פה בארץ. אז באמת, אני ראיתי מאמר של הרב רוזן, ראש מכון צומת, מפורסם, תלמיד חכם גדול בציבור הציוני דתי, שהוא כתב מאמר הזה די קצר דווקא, שכתב בספר תחומים וגם פורסם באתר שלו, שהוא כותב שהסוגיה הזו בכלל לא קשורה לסוגיה של ממונות, מה שהזכרנו, הוא כאילו בכלל, הוא אומר שכל מה שלמדנו עכשיו בכלל זה לא שייך לסוגיה, כי כמו שאמרנו זה לא כסף, זה ממונות, והוא מוכיח גם, יש לו ראיה מעניינת שהרמב"ם והשולחן ערוך איפה כותבים את ההלכות האלה, הלכות פדיון שבויים, הרמב"ם בהלכות מתנות עניים, והשולחן ערוך בהלכות צדקה. מדייק מזה הרב שליטה, שההלכות האלה הן הלכות של דיני ממונות בכלל, זה לא קשור לדיני נפשות. אתה כותב הרב. עוד הוא כותב שמה שהוא מסיק שם בסופו של דבר שזה עניין ממלכתי וזה שייך למנהיגי המדינה ואין לזה תשובה בספרות התורנית ובהלכה. למרות שדבריו מובנים בכל אופן בחלקם, ובחלק מהדברים נשמע שהוא צודק, אבל אני קצת תמה על כמה נקודות. קודם כל, מה שהוא טוען, שזה לא קשור לסוגיה, אז לכאורה איך הוא כביכול מתעלם כביכול, מהטעם שהגמרא אומרת שיש תיקון העולם שלא ישבו עוד פעם. הרי הטעם הזה שייך גם במקרה של שחרור מחבלים. הטעם הזה, שאתה נותן מוטיבציה למחבלים או לשובים לשבות עוד, כמו שזה שייך פעם על כסף, נכון? אתה נותן כסף, אתה נותן להם מוטיבציה לשבות עוד, אז גם היום אתה נותן להם מוטיבציה לשבות עוד, כי הם יקבלו עוד מחבלים. זה מה שקרה במקרה הזה? נכון, וזה מה שקורה, שגת שליט, וכל העסקאות שהיו, עסקת ג'יבריל וכל העסקאות שהיו, זה רק נותן להם מוטיבציה. וזה הגמרא נותנת לך את הממד הזה, ואתה יכול, איך אומרים, אמת מידה, שכן הסוגיה אומרת לו בצורה ברורה, אתה יכול לקחת אותה ולהשתמש עם זה כמובן גם בסוגיה שלנו.
זה דבר אחד. וההוכחה שהוא מביא מהרמב"ם בהלכות מתנות עניים והשולחן ערוך בהלכות צדקה, למה לא כותבים את זה במקומות אחרים? אז השולחן ערוך אין לו דיני נפשות בכל מקרה. והרמב"ם כן יש לו קצת, אבל השאלה אם זו ראיה, כי יש דוגמה נוספת, הלכות ריבית, כתוב בשולחן ערוך בהלכות מלווה ולווה, זה דיני ממונות. ברמב"ם בדיני ממונות מביא את זה, והשולחן ערוך ביורה דעה, שזה הלכות איסור בהיתר. וזה ודאי שיש כאלה שעושים מזה מתאמים, אבל בכל מקרה, מה שאני רוצה לומר, זה יש הלכות שיש בהם גם מדיני ממונות וגם מדיני נפשות, או גם מדינים ששייכים להלכה מסוימת, וגם יש הלכות מעורבבות, כמו הלכות פדיון שבויים. הלכות פדיון שבויים היא סוגיה ששייכת גם לדיני ממונות, אבל יש בה גם דיני נפשות. אז זה שהשולחן ערוך והרמב"ם קובעים אותה בסוגיות של דיני ממונות, זה לא אומר שאי אפשר ללמוד מזה שום דבר לדיני נפשות. זה אומר שעיקר הסוגיה היא שייכת לדיני ממונות, אבל אכן יש בה חלקים. אז אומר, מה הראיה שאי אפשר ללמוד משם שום דבר לדיני נפשות? זה לא כל כך ברור בעיניי. על כל פנים, מי שגם מצטרף בדומה לסברה שלו, אז אני שמעתי שיעור של הרב אשר וייס שליטה, שגם נמסר לאחרונה, ששם הוא אומר דברים דומים, הוא אומר גם כן דברים דומים, ואומר שבאמת ההכרעה הזו היא לא הכרעה ברורה, ובאמת מנהיגי המדינה צריכים לקחת את ההחלטה הזו, והוא גם כותב שזה לא שאלה לפוסקי הלכה, כך הוא אומר בשיעור. זה באמת גם כן דבר מעניין מאוד מה שהוא אומר. הוא אומר שם עוד סברה מעניינת, שהוא אומר שיכול להיות שפה יש יותר לתת אפילו מחבלים, אפילו שזה עלול לסכן חיים של יהודים בעתיד. מה הטיעון? טיעון מעניין. שיש אחריות לצבא להחזיר את החיילים בכל מחיר. מעניין. זה סברה גם כן שנראה לי, אבל היא צריכה עיון, כי קודם כל היא רלוונטית רק לחיילים, היא לא רלוונטית לאזרחים. אבל אתה רואה שגם אזרחים אתה מחזיר תמורת מחבלים. שאתה מתחיל קודם כל מהאזרחים. אתה מתחיל קודם מהאזרחים, אתה מוסיף, אתה אומר יותר, לא חשבתי את זה, אתה מוסיף מהאזרחים. אז הטיעון של האחריות הצבא לחייליה לא רלוונטי באזרחים. זה רלוונטי רק בחיילים. זה שאלה אחת עם הטיעון, מה עם אזרחים, אבל יותר מזה, זה שהצבא אחראי לחיילים שלו, זה מתיר לו לסכן חיים של יהודים אחרים, איזה יותר זה? הצבא אחראי, הוא אמר לחייל, נגיד שהצבא אומר לחייל שלו, חותם איתו חוזה, אני מחזיר אותך בכל מחיר, נו, עכשיו יש לו רשות, המדינה יכולה להרשות לו לשחרר מחבלים מבתי הכלא, מה זה קשור? זאת אומרת, היהודי שגר עכשיו ביישוב על גבול לבנון, הוא יכול להגיד, אז מה אם חתמת על החייל? החיים שלי פחות אדומים הדם שלי פחות אדום מהדם, איזה מין טיעון זה, כשאנחנו מדברים על איזה חיים של מי אתה יכול לדחות, אז מה אכפת לי האחריות של הצבא לחיילה? אבל אני לא מבין את הסברה הזו בשיקול איזה חיים להעדיף. כאילו, האחריות של הצבא לחיילה לכאורה לא רלוונטית בזה, אבל כך הוא אמר, והם שניהם תדע חיילים עצומים, שבאמת מעניין מאוד הסברות שהם הזכירו. מי שכן התייחס לעניין הזה, כתב תשובה ארוכה מאוד בדבר, ואתה רואה שהוא כן חשב שהשאלה הזו היא אכן שאלה של פוסקי הלכה, לא הוא מרן היביע עומר, שכתב אותו הרב עובדיה יוסף, זכרונו לברכה. והוא כתב במבצע אנטבה. על מבצע אנטבה הוא כתב תשובה, שהיא כתובה בכרך י', חושב משפט חלק ו', כי מדובר, סימן ו', תשובה ארוכה מאוד, ששם הוא מתייחס, והוא מתיר לשחרר, אז היה 40 מחבלים, תמורת 105 יהודים. אגב, רואים פה איך התאבון איך התאבון גדל. 105 יהודים תמורת 40 מחבלים. אחר כך זה הגיע ליהודי אחד תמורת 1,000 מחבלים. רואים שזה באמת לא פשוט. על כל פנים, הרב עובדיה כותב שם בתוך כל התשובה, את הטענה הזו, שאין ספק מוצאים מדי ודאי. החיים שעלולים המחבלים האלה לקטוף בעתיד, זה ספק. זה לא ודאי. והחיים של היהודים שנמצאים כעת בשביה, זה ודאי. זאת אומרת, אם נניח מחר כובשים, עושים את זה פעולה גדולה, הם סבירות גבוהה, ושהם יהרגו אותם לפני שהם ימותו איתם ביחד, המחבלים. אז זו סכנה עצומה. אז אומר, כותב, הרב עובדיה שאין ספק מוצאים מדי ודאי. פה יש ודאי סכנת נפשות לפנינו, ולכן אני אתן מחבלים תמורת השבויים. למה? כי השבויים חייהם נתונים בסכנה ודאית. והאנשים שבעתיד אולי פגעו, מפיגועים זה ספק, כך כותב. למרות שכבר ראיתי שיש כותבים
שאתה רואה במשך השנים שהם כן חזרו לעשות פיגועים. אז יכול להיות שזה כבר לא ספק בוודאי, זה ודאי בוודאי. ודאי וכמעט ודאי. אתה אומר ודאי וכמעט ודאי, זה מסבך את השאלה. על כל פנים, כמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו לא אמורים לפסוק בשאלות האלה, ברוך השם, ויש אחרים שגדולי ישראל שהם פוסקים את זה, וכמו שראינו שהראשון לציון כן סמך את ידיו על מה שקורה היום בכל אופן, ואנחנו גם לא יודעים את כל השיקולים, וראינו שגם רבו של וייס, ועוד תלמידי חכמים שנתנו את הגושפנקה התורנית למנהיגי המדינה, שוודאי שהם רוצים בטובת העם בסופו של דבר, יש הרבה ביקורת והרבה חוטפים הרבה, אבל צריך לדעת שאנחנו יהודים רחמנים לרחמנים, וגם אנשים שנכשלו או עשו דברים לא טוב, ששגו, שיצא מתחת ידם תקלה כל כך חמורה, עדיין צריך לזכור שאנחנו לא נמצאים מעבר לגדר, אנחנו נמצאים פה. אנחנו יהודים, צריך לדעת איך להתנהג. ויש לנו גם מאוד הכרת הטוב גדולה עליהם, שהם עכשיו אין להם לא יום ולא לילה. בשביל לדאוג שעם ישראל באמת יחזור לידי מנוחות. יהי רצון שנזכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן. ונראה את כל אחינו חוזרים הביתה בריאים ושלמים, וכל אויבינו יוכרעו, ונראה בעזרת השם ישועת עולמים במהרה בימינו אמן. אמן.